רק קיבלתי עכשיו עדכון בתוך החשבון שלי וניסיתי להבין מה זה הדבר הזה ואיך משתמשים בזה. אז קודם כל בואו נראה איך מייצרים את זה. אז הולכים לאקאונט שלנו, לוחצים על אייקון ואז לוחצים כאן בצד ומוצאים כאן name tag, וכאן אנחנו יכולים או לשנות צבעים או לשנות לאימוג'י. ועכשיו שימו לב, אפשר להתאים אימוג'י, אפשר גם לחפש, למשל אני רוצה אימוג'י כזה, או אני רוצה, מה את בוחרת לנו עוד כזה? אני בוחרת לנו כזה כזה כזה. בבושקה אין פה, אז אנחנו נשאיר כזה. זה יפה עם הדגלים, מיכאלה? אני אבחלק עם הלבבות. עם הלבבות, אז אוקיי, תבחרי. ואוהבים את... את מה? את בבא. את זה את בוחרת, בסדר, אז נשאיר את זה. גם יש לנו אופציה לקחת סלפי. אפשר להחליף פה צורות ונצלם. ועכשיו יש לנו הרבה. לא יפה? לא בא לך? לא יפה בכלל. אני לבלבות. מה בא לך? ללבות. לבבות, בואי ננסה עוד פעם סלפי. טוב, ננשאר עם האמוג'י. אוקיי. עכשיו, שאלה מה עושים עם זה. אז קודם כל, אם אני חזרתי, אז הנאים טאג שלי נשמר בצורה כזאת. אבל למה זה נועד בעצם? זה כנראה בעצם נועד, למשל, אם אני מפרסמת סלון יופי, ויש לי אחד כזה ואני אציע להם, Happy Hour בדיזינגוף סנטר, אז הם יכולים לתלות בתוך ה... ליד הדלת הכניסה שלהם את הנאים טאג שלהם, ואז בן אדם יכול לבוא, ללחוץ פה, ואז לסרוק את זה. עכשיו פה אין לי פה שום דבר חוץ מ... ילדות שלי היפות, אין לי פה name tagים, אבל כעקרון, ה-name tag אמור לקחת אותנו ישירות, ישירות, לחשבון האינסטגרם של אותו בן אדם. אוקיי, אז אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שתשתמשו בזה בכיף. ביי.